למען הביטחון האישי מבקש מידידי שאול מופז שיבוא יעמוד על ידי. למען הביטחון האישי. כן. لو انا كنت هنا في الصوت כן, זה בסדר עכשיו. ערב טוב מכובדיי, חבר הכנסת והשר לשעבר מר מופז, יושב ראש מפלגת קדימה לעתיד, אבו פאדיה המארח, ראש עיריית שגור לשעבר, חבר הכנסת ישראל חסון. התכנסנו כאן הערב וזאת לאחר מאמצים רבים של ימים ולילות כמטרה אחת, לאחד את האנשים ואת אנשי המפתח. זהו צעד הראוי לשבח. מצאתי לנכון להודות לך מר מופז על המשימה אשר הצבת בפניי והייתה נראית כבלתי אפשרית מכיוון שאתה מקור ההרשאה שלי וצירפת אליי אנשי מקצוע מיוחדים במיניהם והצגת סמכות בידי לקבל החלטות גורליות. משימתי היא שליחות מטעמך בלי אינטרסים, אך ורק המטרה לנגד עיניי אשר הושגה מעבר למצומת. הגענו לשלב של תום האירוע וכבר צריך להיות באירוע הבא. מבוא אברך את מר אחמד דבאח היקר אשר הצטרף לכוח המוביל לראשות המפלגה. ב-27 למרץ 2012 אנו נציב יעדים חדשים לאירוע הבא והוא לראשות הממשלה. אנו רואים בך כמנהיג היחידי אשר יכול לנווט את הספינה עם הצוות המקצועי לראשות הממשלה, וזו משימה חשובה ליציבות באזור, לשקט של מדינת ישראל ואזרחיה. בבית זה קורא אני לך לשלב בצוות דמויות מפתח מהעדה המוסלמית בראשות אחמד דבאח, בכדי לענות על הצרכים של אזרחי מדינת ישראל. ולך ידידי מר ישראל חסון, בשמך הוא אשר נתנת לי חסינות על כל פעולה והחסון הנפשי אשר חזקת בי שא ברכה. ולסיום, הגיע היום בו אנו נאחד כוחות למטרה אחת ולהצליח ביחד, כולם הן לראשות המפלגה והן לראשות הממשלה, כאשר המון עיניים נועצות בך להצלחה. מר מופז היקר, עלה והצלח והרכב ממשלה במהרה. תודה רבה.